הפוסקים דנים, האם יש להורות לחולה שיש פה סכנה ביום כיפור להתחבר להזנה מלאכותית, שיקבל אינפיוזיה. יש אומרים שאולי יש הבדל אם זה באמצעות צינוריות המוכתרות לאף וישירות לקיבה, ששם הוא ממש אוכל, לבין אינפוזיה שזה בכלל מגיע ישר לוורידים, אולי זה שונה. אבל בואו נגיד שמחברים את זה ישירות לקיבה או בצינורות לאף, הוא לא אוכל בצורה הרגילה. כך הוא יכול לעבור את היום כיפור ויקבל את התזונה שהוא צריך ולא יהיה שום סכנה, ויכול להיות שבזה הוא חוסך את כל הדרך אכילה, בזה הוא חוסך את כל האיסור תורה, את האיסור כרת. אז הדיון, האם כשאדם אוכל בצורה של הזנה מלאכותית, האם זה נקרא שהוא אכל, האם יש שם כרת על אכילה כזאת. יש דין שאם אדם אכל אכילה גסה ביום כיפור, כי הוא אכל סעודה מפסקת כמו שצריך, סעודתו של שלמה, והוא מלא, ומיד בתחילת יום כיפור לא שם לב, הוא כל כך חשוב לקיים את המצווה, כל כך חשוב לו לקיים את המצווה של האכילה בערב יום כיפור, שלא שם לב שמגיע צאת, הוא עדיין אוכל, אבל זו אכילה כבר שאין מקום, זו אכילה גסה. כתוב דין פשוט בשולחן ערוך, מי שאכל אכילה גסה ביום כיפור, כגון מיד על אכילה שאכל ערב כיפור, פטור. משם הוכיח חלקת יעקב, שלמרות שיש לו הנעת מעיים, האוכל הזה שהוא אכל אכילה גסה, זה יחזיק טוב, זה יישאר במעיים ויסביע אותו, יכול להיות שיחזיק עד מנחה של יום כיפור. יש הנעת מעיים, הוא יקבל תזונה והוא ייהנה מהאוכל הזה, אבל אין הנעת גרונו, אין הנעת אכילה, זה הוא לא נהנה, זה כבר אין מקום. אז רואים שביום כיפור האיסור הוא חדש, האיסור הוא שונה, האיסור הוא הנאה של המעיים למרות שאין הנאת גרונו. כי כמו שאולי ראיתם, הגמרא בחולין ק"ג לגבי כל איסורי אכילה דנה. מה האיסור באכילה? האם זה הנאת הגרון, שהוא נהנה, לפעמים אדם רוצה לאכול משהו מתוק, אז הוא שם את זה בפה, אוכל את כל המתיקות, הוא נהנה מהאוכל, אבל אחרי זה גם אם הוא לא אוכל את זה ממש, הוא נהנה הנאה גדולה. האם זה מספיק להיקרא איסור אכילה, או שצריך הנאת גרונו? נחלקו בזה ריש לקיש ורבי יוחנן, ומרבי יוחנן משמע וכך פוסקים שהנאת גרונו זה מספיק. כשאדם נהנה, אם הוא אוכל כזית מצומצם ונשאר לו קצת אוכל בין החניכיים, אבל הוא נהנה מזה, אז זה נקרא שהוא אכל את הכזית כי יש פה הנאת גרונו. הנאת גרונו זה מספיק, כך פוסק רבי יוחנן. נחלקו האחרונים, האם אותו דבר באיסורי אכילה ביום כיפור? שהרי ביום כיפור ידוע שהשיעור הוא שונה, זה לא איסור כזית, אסור לאכול כותבת רק, זה יותר מכזית. למה? כי הגמרא אומרת שלא כתוב איסור אכילה, כתוב איסור עינוי, וזה דבר שמביא לידי יישוב הדעת. ומכיוון שכזית זה עדיין לא מיישב את דעתו, מכיוון שעל מנת שיהיה יישוב הדעת הוא צריך יותר, אז זה הגדרי האכילה. רואים, אומר החתם סופר, שהגדרים ביום כיפור הם שונים לגמרי. זה לא איסור אכילה כמו חזיר, כמו בשר וחלב, כמו נבלה. זה איסור חדש, זה לא פסול, זה לא אוכל טרף. הבעיה היא שאתה מיישב את דעתך. אז מה זה משנה אם אין לך הנעת גרון? כלומר, זה לא מספיק אם יש לך הנעת גרון. זה לא מספיק לחייב אותך, מכיוון שביום כיפור הגדרים הם חדשים לגמרי. ביום כיפור חייבים הנעת מעיים. זה החידוש של החתם סופר. אור שמח חולק על הדבר הזה, והוא אומר, אני אביא לכם הרבה ראיות. הוא מתחיל בראיה אחת, ויש
עוד ראיות שהאיסורים באכילה ביום כיפור הם דומים מאוד. הם זהים לאיסורי אכילה שיש בכל התורה כולה. והיא ראיה מעניינת מהגמרא בכריתות. שם יש את השיטה המחודשת שרבי אומר שיום הכיפורים מכפר גם בלי תשובה. כוון כפרה קצת, אומר תוספות ישנים. זה ברור שזה לא לגמרי. אבל יש איזשהו כפרה, הוא מוריד את העוקץ של כרת ומוריד את החומרה. יום הכיפורים מכפר ללא תשובה. אומרת הגמרא, זה נכון על כל העבירות שעברת עד יום כיפור. אבל ברור שאם ביום כיפור בעצמו אתה תעבור עבירות, ברור שיום כיפור לא יכפר. כי אחרת מה כתוב בתורה? שיש כרת אם אדם אוכל ביום כיפור, הרי מיד אין בעיה, הוא יאכל, יצא החוצה באמצע בית כנסת, יאכל, ייכנס לבית כנסת, קצת ירגיש את היום כיפור לרגע, ויום כיפור מכפר. אז איך יש כרת? כך שואלת הגמרא. אומרת הגמרא, אולי מדובר שהוא אכל בלילה ומת בלילה, אף פעם לא טעם את העיצומו של יום שמכפר. אומרת הגמרא, בסדר, אז יש כרת בלילה. אבל איך יש כרת ביום? אומרת הגמרא, הכרת ביום זה יהיה אם בכמה אפשריות, או שהוא אוכל בשקיעת החמה, ממש בצאת החג, לא יכול להתאפק לתקיעה האחרונה, תוך כדי שצאת הכוכבים הוא אוכל, ושם הוא לא הספיק להרגיש בכלל, תוך כדי הוא עובר עבירה, והוא לא עוצר לרגע, אין לו זמן שיום כיפור יכול לכפר. כל כך פשוט, יום כיפור רק צריך להרגיש את היום כיפור, גם את זה הוא לא מוכן. או אומרת הגמרא, אפשרות יותר פשוטה, שהוא אוכל, ותוך כדי שהוא אוכל, הוא נחנק, והקדוש ברוך הוא מידת הדין פוגעת בו מיד, אז יש כרת. למה? כי לא היה יום כיפור שיכפר. כי הוא אכל, ותוך כדי האוכל, תוך כדי העבירה, הוא נפטר, אז אין עיצומו של יום שמכפר. אומר אור שמח, הנה, יש לי ראיה שלמרות שהוא לא נהנה מהאוכל הזה, למרות שהאוכל הזה הוא אוכל שהוא לא הספיק ליהנות, כי הוא מת מיד, הוא לא הספיק ליהנות כי הוא אכל את זה סמוך לצאת הכוכבים. הוא לא הספיק ליהנות כי הוא אכל את זה בלילה ואף פעם לא הגיע לעיצומו של יום לא הספיק ליהנות מכיוון שהוא מת תוך כדי האוכל, תוך כדי שהוא אכל את האוכל, הוא לא הספיק שיום כיפור יכפר, אבל הוא גם לא הספיק ליהנות כי הוא מת מיד. אז אין פה ענת מעיים, איפה יש פה ייטוב דעת, איפה יש פה ועיניתם, איפה הוא פגע ועיניתם, מה ועיניתם? הוא סבל מספיק המסכן, הוא אכל תוך כדי זה נחנק, הוא לא נהנה מהאוכל בכלל, הוא נהנה ענת גרונו. הנה רואים שיש כרת על ענת גרונו. ראיה גדולה, עצומה, נגד החתם סופר. החתם סופר יכול לענות שכשאדם אוכל אכילה כזאת, שיש בו ייטוב דעתה, אז גם אם הוא במקרה ספציפי, לא פלוג, התורה לא מחלקת ונותנת דבריה לשיעורים, להגיד שכן הספקת ליהנות, לא הספקת ליהנות, גם אם אכלת רגע לפני השקיעה, גם אם אכלת ואתה לא אוהב את האוכל, וגם יש לך קלקול קיבה, זה לא אומר שאכלת אכילה כזאת שיש בזה ייטוב דעתה. נכון, אתה לא נהנית, דעתך לא התיישבה כי לא הספקת. אבל אולי מעשה כזה הוא ילמד שזה מעשה שחייבים. מטרת חינוך אומר שיש לו ראיות מעצם זה שיש שיעור. הרי ידוע שאדם שאכל יותר מתוך כדי אכילת פרס, הוא לא חייב. למרות שהנעת מעיים יש, כי הנעת מעיים זה לוקח 72 דקות עד שהאוכל מתעכל. אז הוא נהנה, הגוף בריא, הגוף ניזון, והוא מקבל הנעת מעיים,
בצורה מצוינת, גם אם הוא אוכל לאט לאט לאט. ובכל זאת, אם רואים שחייבים שיהיה מעשה אכילה, אז רואים שזה כמו כל התורה כולה, שהתורה לא התעניינה בעיטובי דייטה, וזה יהיה השיעור שיקבע מתי אדם מתחייב ומתי לא. השיעור שיקבע אם אדם חייב זה האם הוא עשה מעשה של אכילה. ואם במעשה של אכילה זה נידון כהנאת גרונו, ומעשה של אכילה יש בזה שיעורים, והשיעור הוא כדי אכילת פרס. לכן אומר מנחת חינוך פשרה, צריכים גם הנאת גרונו וגם הנאת מאיו. זה סיכום שלושת השיטות, מאוד פשוט, שאם נרצה לסכם, והאם נרצה לתת לחולה שיש פה סכנה, האם נרצה לתת לו הזנה מלאכותית, אז אם אנחנו נלמד כמו החתם סופר, לא עשינו כלום, תן לו לאכול, הרי זה אותו איסור, האיסור הוא יישוב הדעת, ויהיה יישוב הדעת בין כה לא הועלת כלום, אותו כרת יש ומותר לו, הוא חולה שיש פה סכנה. אבל לפי המנחת חינוך, שצריך גם הנאת גרונו וגם הנאת מאיו, צריך גם מעשה אכילה, אז כאן אין מעשה אכילה. וודאי לפי האור שמח, שאומר שהתורה נתנה את הגדרים, ברור שיסוד הדברים והשיעור של הדבר הוא יטובי דייטה, אבל הגדרים שהאיסור הם מעשה אכילה כמו כל התורה. האם יש בזה הנאת אכילה? מציינים, בספר רצקי צבי הוא מציין שיש, לכאורה השאלה האם מברכים על הזנה מלאכותית, גם תלויה בשאלה הזאת מה מחייב של ברכה. אדם לפני שנותנים לו אוכל בהזנה מלאכותית, האם מברך? אז זה תלוי. פשוט מהרמשיק, למשל, הוא אומר, מספרה נראה שהמחייב באכילה, זה הנאת גרונו. וגם במצוות עשה. כלומר, אם הוא לא ייהנה בכלל, ומהאכילת מצה, יכניסו את המצה בצורה של דרך הקיבה, הוא לא יקיים את המצווה, כי צריכים הנאת גרונו, ואם אין הנאת גרונו, אז גם אין חיוב ברכה. לכן דעת חלקת יעקב, אבל בספר שערים מצויים בהלכה, הוא מביא בשם אמור וקציעה, שאפילו אין לו שום טעימה. אם הוא שבע, הוא מברך. ומשמע שזה לא עניין של טעימה, זה עניין שאם הוא מקבל את התזונה, שם זה קצת שונה, כי שם הוא מקבל, הוא עושה מעשה אכילה, אז ייתכן שעל זה תקנו ברכה, אבל כשהוא בכלל לא עושה מעשה אכילה, רק הוא ניזון בצורה מלאכותית, אולי אין בזה ברכה. זה מחלוקת הפוסקים. כתב החלקת יעקב, הרוצה בכל זאת להודות לשם, יאמר איזושהי תפילה, פסוקי דהילים, כך כותב במנחת יצחק, יראי שמיים, אפשר יצא ידי כולם, יעדר אחר מי שישתה בצורה רגילה, וכך הוא יצא ידי הספק, כי נפל בזה מחלוקת בין הפוסקים. נחלקו השגת אריה והבניין ציון. עוד מחלוקת, שזה מחלוקת יסודית שגם נוגעת לשאלה שלנו, שהשגת אריה אומר, כלל שיש לנו בכל התורה, שכל האיסורים שבתורה לוקים עליהם רק אם אתה עושה את זה כדרך. למשל, אם אתה אוכל משהו לא מבושל, חלב חי, הוא פטור, מכיוון שהוא לא אכל את האוכל הזה כדרך אכילה. זה לא נקרא, לא תאכל. אומר השגת אריה, זה פשוט בכל התורה כולה, בבשר, בחלב, בחזיר, בנבלה, אבל ביום כיפור, שם זה לא כתוב אוכל, שם כתוב לא תונה. ואם הוא מזיק את עצמו, הוא אוכל אכילה גסה, אז זה מזיק, זה כתוב אשר לא תונה, פרט למזיק. אבל אם הוא אוכל שלא כדרך אכילה, אז הוא סתם נבל ברשות התורה, הוא חושב שהוא יתחכם, בסוף הוא לא מתענה. נכון, הוא לא עשה פעולת אכילה, אבל הוא לא מתענה. אז ברור שגם הזנה מלאכותית, אם נגיד שלא צריכים פעולה של אכילה, וברור
לפי השגת אריה הזה, הוא יהיה פטור ביום כיפור, מכיוון, הוא יהיה חייב ביום כיפור, כלומר זה נקרא שהוא אוכל רגיל, מכיוון שזה נקרא שהוא לא מתענה. אבל הבניין ציון חולק עליו. והוא אמר זה משנה, אכל אוכלין שאין ראויין אכילה, פטור. וגם לעניין, וזה משנה ביומא, זה משמע שגם לעניין יום כיפורים, אוכל שלא ראוי לאכילה פטור. ומה שמוכיח השגת אריה, שאוכל שלא כדרך אכילה חייב, הוא אומר, זה צריכים משהו שמיישב את דעתו. אוכל שהוא אוכל שלא ראוי לאכילה, הוא לא בכלל אשר לא תאונה, כי לא מיישב בדעתו. כלומר, הבניין ציון הוא קצת מודה במקצת. הוא רוצה לטעון שאם אתה אוכל שלא ראוי, אוכל לא מבושל, אז בסוף זה גורם קלקולי קיבה, ובסוף אתה בן כה לא יישבת דעתך. אבל משמע ממנו שהוא גם מודה, שאילו היה מציאות כזאת, שאתה אוכל בצורה כזאת שלא כדרך אכילה, שזה הזנה מלאכותית, אבל אתה נהנה מהאכילה, ודבר כזה, אדם יהיה חייב, מכיוון שאשר לא תאונה כתיב. יש דיון מאוד מעניין, ובזה נסיים. האם מותר לקחת גלולות בערב יום כיפורים להקלת התענית למחרת היום? אדם רוצה להקל על עצמו, להקל את התענית, והוא רוצה לקחת איזושהי גלולה שישחרר כל הזמן באמצע הצום, יש איזה מנגנון שזה יודע לשחרר לאט לאט את התזונה, וזה יחזיק עד נעילה. ונעילה ירגיש ממש מצוין, כי יש משהו בפנים שמשחרר לו אוכל, והוא ממש לא מרגיש את הצום. שם ודאי ביום כיפור הוא לא אוכל, זה לא שהוא אוכל שלא כדרך אכילה, הוא לא אוכל. וזה לא שהוא לא מתענה באיזשהו מעשה אכילה, כי הוא לא עושה כלום. אז כאן לכאורה זה הרבה יותר קל, לכאורה אין סברה בעולם לאסור דבר כזה. באו פוסקים והם אמרו, רב שלמה זלמן אומר כך, נראה לעניות דעתי, אדם בריא מותר לו ויש מצווה לאכול בתשעה כמה שהוא רוצה. אם הוא אוכל בערב יום כיפור, שיאכל כמה שהוא רוצה, למרות שזה ייתן לו הרבה כוח. אבל עושה טאצטיקי על ידי ויטמינים, אינפוזיה, למנוע או להקל מעליו את העינוי, הוא כאין נבל ברשות התורה, אבל לא יותר מזה. הוא חושב שאי אפשר לאסור את זה, מכיוון שהוא לא עשה איזשהו איסור, אבל הוא כן ברח מהרעיון של התורה. מהרעיון של התורה שיהיה עינוי, אין פה עינוי. נראה שזה מה שהוא מתכוון, שאדם שעושה אינפיוזיה בערב יום כיפור, מה שהוא עושה, זה מצוין. אבל הלשון שלו, שאם הוא ממש מה שהוא מדבר, כן, אפילו בערב יום כיפור. תאכל, הוא מדבר, סליחה, רב שלמה זלמן מדבר בערב יום כיפור, אז הוא מדבר. הוא אומר, תאכל, זה מה שהתורה אומרת, כמה שאתה רוצה, תכף יהיה איזה שיעור. אבל טאצטיקי, להתחכם, דברים שהם לא רגילים, זה נבל ברשות התורה, הצלחת, אבל זה לא רצון התורה. כך הוא רוצה להגיד. רק נסכם את השיטות, נקרא אותם בפנים. אז תחמן מביא קונטרס מטר מנחם נתן אוירבך, איש ירושלים. כנראה סבא של הרב שלמה זלמן, לא יודע. נוהגים כמה אנשים לעשות בערב יום הכיפורים סגולות שונות, ומתחכמים. לומר, שלא ירגישו את הצום, ואחרים מתחכים עוד לומר שזו הסגולה יותר בדוקה, שלא יבוא שום תאווה, לא לאכילה, לשתייה. אני בדעת, כך אומר הרב אורבך, כנראה קרוב לרב שלמה זלמן, חושש, אם יעוט לעשות כן. פשטות הקרא, כל הנפש אשר לא תאונה זה חיוב, להיות פה בעינוי. ואיך נעשה דברים הגורמים להסיר את העינוי ביום הקדוש הזה? זה מקביל
אז מה אם אדם נוהג מה שצריך, אז הוא עשה מה שמוטל עליו, והוא קיים את העינוי, ומה שהוא מלך ולא מרגיש כלום, הוא קיים את רצון השם. אם הוא עושה תצדקי, אז זה כמו להכניס את ה... אני לא חושב שהוא עבר עבירה, אני חושב שזה כמו להכניס את הפירות דרך החלון, שגרמת להפקיע חיוב, לא קיימת את הקיום של עינוי כמו שצריך. האם זה איסור תורה? לא עשית מעשה? נראה, כמו שרב שלמה זלמן אומר, שזה נבל ברשות התורה, כמו שכנראה הסבא שלו אומר, זה אתה מסיר את העינוי, כלומר אתה מבטל את עצמך מקיום מצווה. לא קיימת את העינוי כמו שצריך. עכשיו העינוי זה לא להרגיש את העינוי, זה להיות במצב שהעינוי רגיל. זה שואל הרב אורבך, למה מותר לאכול בערב יום כיפור עד סמוך לבין השמשות? אז הוא אומר, בנידון דה יש לו, בעת שאוכל בערב יום כיפור הגבה בעצמותו לא בר חיוב, עדיין לא הגיע הזמן. אז כל מה שמתקל וזה בסדר, עניין אכילה בערב יום כיפור ודאי אין מקום להחמיר. אדרבה מצווה להרבות. אבל לעשות סגולות שלא ירגישו כלל העינוי בעצם היום הקדוש, על דעתי אני עומד שלא ראוי לעשות כן, לא מצד מידת חסידות ולא מצד להסיר מעצמו של יום הקדוש. אז הוא אומר שני דברים, פה נראה שהוא כן קצת חוזר בו, שהוא אומר מידת חסידות או להסיר מעצמו של יום הקדוש. מקודם הוא אמר שאולי הוא מבטל בזה את המציאות של עינוי. יש בזוהר שוויניתם את נפשותיכם, זה עינוי שאתה אמור להרגיש ביום שבת בערך בשעה 1, שזה הזמן שארוחת צהריים, שאתה מחכה עד אז, וזה הדין של התורה, אך ביום הראשון תשביתו. זה נשמע זוהר שאומר שאך ביום הראשון, אך חלק, חצי יום בלי כזה עינוי, ליל יום כיפור אין עינוי באמת, אבל צריך להרגיש את זה בחצי השני, זה רצון התורה, ואם אתה מבטל את זה, אז הרסת את כל כל העניין פשוט משנה הלכות. הוא אומר ככה, זה נסיים, בעניין הכדורים שהמציאו שלוקחים כדור והוא מסביע למעת לעת כולו, האם מותר לאכול כדור כזה ערב יום כיפור? היא נקרא דוויניתם, לא משמע שלא יעשה פעולה ערב יום כיפור, שלא יירא ביום כיפור. אדרבה, התורה ציוותה לנו לאכול, הרי פשוט, אפילו סמוך לחשיכה, והוא מסיק לדין על ההיתר, כי כאן הרי ציוותה תורה לאכול, לעשות תכפולות שיוכל להתענות. אם כן אדרבה, מקיים מצווה בזה מצווה, כדי שיוכל להתענות. כלומר, מחלוקת מן הקצה אל הקצה, האם זה הקיום שוויניתם את נפשותיכם. יש שמדייקים מהגמרא, שאולי ראיתם מיום העין ד', שיש גדרים מאוד ברורים לעינוי. עינוי זה מה שכתוב, אל תמציא עוד עינויים, ואין עניין לא להדליק את המזגן, או להדליק את המזגן בצורה שיהיה מאוד קר. הרי הגמרא שואלת, אולי לא נדליק מזגן ויהיה עינוי, אולי נדליק את המזגן בפול ויהיה עינוי, והגמרא אומרת לא, צריך להיות דומיה דמלאכה, צריך להיות עינוי כזה שיש בזה כלות נפש, וזה עינוי של עינוי מאוד מוגדר, ואם העינוי הזה הוא לא לפי הגדרים, אז לא מוסיפים עינויים. רק לסיכום, מה שלמדנו, מחלוקת בין שלושת הפוסקים. החתם סופר אומר שיום כיפור זה מהלך מאוד חדש, וכל עוד שיש הנאת מאב צריכים להחמיר, וזה נידון כאכילה, והזנה מלאכותית זה איסור אכילה מן התורה. האור שמח אומר שלא, כאן יש את הגדרים הרגילים, צריכים הנאת גרונו. המנחת חינוך אומר שצריכים גם וגם, גם הנאת גרונו וגם הנאת מאב. וראינו מחלוקת של השגת אריה בבניין ציון, האם לפי השגת אריה לא אכפת לנו שהאכילה היא לא כדרך אכילה, העיקר אם היה פה עינוי אז אדם חייב. וראינו כמה אפשר לקחת את המושג הזה שעינוי, שזה שונה משאר הגדרים של אכילה, שאדם חייב להקפיד שיהיה במצב של עינוי, שיכול להיות שהוא מצווה על זה גם מערב החג, לדאוג שבחג הוא במצב של עינוי, שזה לא איסור אכילה רגיל, זה איסור אכילה שיש לזה גדרים שהם כבר מתחילים בערב החג, שבערב החג הוא צריך לדאוג, הוא יכול לאכול כמה שהוא רוצה בצורה רגילה, כי אם הוא עושה את זה בצורה שהוא מתחכם, הוא פוגע, מתחיל לפגוע בדין של ויניתם את נפשותיכם. עכשיו יש סדר ללמוד את הדף של
איסור אכילה, 10 דקות, ועד שיעור שער הבריאים.